שלום לכולם, ברוכות הבאות לעיניים על עזה, ההתכנסות היומית שלנו שהיא חיבור של מחאה ולמידה. למרות שזה לא נתפס, הרעב והערבה בעזה, עליהם כבר למדנו בכמה מהרצאות הסדרה, מחריפים ומגיעים לממדים עוד יותר קטסטרופליים, עליהם התריעו הדוברים שלנו. הקולות והמראות, בייחוד של נשים שמגיעים אלינו היום מעזה, קשים מנשוא. האורחת שלנו, דוקטור ענת מטר, פילוסופית ואקטיביסטית מאוניברסיטת תל אביב, תוסיף נדבך היסטורי על נשות עזה ותספר לנו היום על פרויקט מיוחד. תודה ענת שהצטרפת אלינו. אני רק מזכירה שענת תדבר במשך 8 דקות בערך, ולאחר מכן נשאיר קצת זמן לדיון קצרצר, ואני גם מזכירה שמי שרוצה לשאול שאלה מוזמנת לכתוב אותה בצ'אט ואני אקריא אותה לענת. תודה רבה ענת שהצטרפת אלינו. בשמחה הייתי אומרת, האמת שגם יש לי נושא די נחמד יחסית לזוועות. תראו מה שאני הולכת לדבר, כאילו הנושא אי אפשר היה לתמצת את הכל לכותרת אחת, אבל אני לא הולכת לדבר על נשים בעזה באופן כללי, אלא על סדרת ספרים, ולהציג לכם ולגרות אתכם ואתכן על סדרת ספרים שקראתי את רובה, שנקראת Women Voices from Gaza, ועל האורחות וכולי, אני אדבר אחר כך, לא רוצה לבזבז עכשיו את הזמן, אבל נגיע לזה אולי אחר כך. הסדרה יוצאת בהוצאת אוניברסיטת אלברטה, ועד עכשיו יצאו 3 ספרים, והרביעי, תכף אני אציג אותם, והרביעי forthcoming בשנה הבאה. כל אחד מהכרכים בסדרה מציג באמת קול של אישה, זיכרונה לברכה, מעזה, הן כולן נפטרו כבר, אבל לא כל כך מזמן חלקן. הראיונות התבצעו כבר לפני 15 שנה או 20 שנה, על ידי בעיקר רדה ז'יל, שהיא חברה שלי, וכאמור, אם נגיע, אז נגיע לדבר עליה. וגם ברבר ביל שהייתה שם חלק מהזמן. הם ישבו במסגרת של פרויקט של אורל היסטורי, פשוט שמעו, נתנו להן לדבר, והסדרה ערוכה מאוד מאוד בעדינות, כמעט בכלל לא. זאת אומרת, ממש שומעים את האישה מדברת על סגנונה, סגנון חייה, הדגשים שהיא רוצה וכו'. זאת אומרת, ממש נגיעה מאוד רכה של האורחות. אז בואו נראה מה יש לנו פה. הכרך הראשון נקרא White Lie, ובעצם אני אתמקד בעיקר בו היום. אז אני לא משקיעה בו יותר מדי בשנייה הזאת, אבל האישה שמדברים איתה, שבעצם היא האות'ור, כאילו, היא מדיחה חאפז אל-בטה. הספר השני נקרא Light the Road of Freedom של סהבה, שזה בעצם החברה על ברברי, היה לה גם שם אחר, אבל היא החברה משום שהיא קומוניסטית, ואני אולי אספיק להציג גם אותה בכמה מילים. הספר השלישי הוא Come My Children של חכמת אל-טוויל, והרביעי עוד לא יצא, ולכן עוד לא קראתי אותו, זה I Can Do Anything. כל השלושה האחרים פשוט נהדרים, והם כולם, יש להם כמה מכנים משותפים מאוד חשובים, שאני רוצה להדגיש ישר על ההתחלה. הן פמיניסטיות, כלומר באופנים שונים, כן, כל אחת מדגישה בין יתר הדברים שהיא מנסה למפות, ובנטילת הסמכות של אורל היסטורי היא מתגברת לא רק על הקולוניאליזם והאנטי-קולוניאליזם ועל השלטון המצרי ועל השלטון הציוני וכולי, אלא גם השלטון הגברי, זה מאוד חזק בכל 3 הכרכים. והדבר השני הוא, וכאן נעבור אולי אחד לרגע, אז אני אעשה את זה. הראשונה כאמור היא מדיחה חאפז אל-בטה, אתם רואים את השנים שלה, היא אישה מוסלמית, ומה שהתחלתי להגיד קודם, המודעות למעמד, כל 3 במובנים אחרים מאוד מודעות לענייני מעמד, ו2 מהן באו ממעמד די נכבד, כלומר באו מכסף. די, כמו שאפשר לראות, אני חושבת על הבעת הפנים של מדיחה, גם התחתנו עם אנשים מכובדים וכולי, זה יבוא לידי ביטוי, אני עוד שנייה אגיד על זה מילה לגבי מדיחה.
זאת הקומוניסטית, הסחבה הזאת, Light the Road of Freedom, אני לא יודעת מתי היא נפטרה בדיוק, מה שמעניין כאן זה שהיא הייתה, או בין היתר, שהיא הייתה רעייתו הנאמנה מאוד, וגם זה עולה חזק בספר של המשורר המאוד מפורסם, הפלסטיני מוען בסיסו. השלישי הוא Come My Children של חתמת אל-טוויל, אין לי תמונה שלה, אבל זה בית אל-טוויל שנהרס באוקטובר 24. וזה שעוד לא פורסם הוא של, לא רוצה את זה, הוא של באסם אל-כפרנה. עכשיו, גם תמונה של באסם אל-כפרנה לא מצאתי, אבל מה שמצאתי זה תמונתו של מוחמד אל-כפרנה, בן 5, שנהרג עכשיו בעזה, במסגרת פרויקט ההנצחה. יש לא מעט משבט כפרנה שנהרגו, אחד מהם מאוד מוכר לכם, ובחרתי לא לשים את התמונה שלו, זה האיש דמוי שלד, רואים אותו במיטה, לא נשאר כמעט כלום חוץ משלד, ובאמת הוא נפטר, אחר כך רואים את זה שהוא בחיים. אז זה הסיפור. עכשיו, אל תקראו בינתיים, בואו נחזיר את זה שתקטעו. לרגע, שקר לבן הוא הכרך הראשון בסדרה, כאמור, של מדיחה חאפז אל-בטה. היא נולדה בח'אן יונס ב-1924, היא באה ממשפחה מוסלמית אדוקה ונשארה ככה, וחלק גדול מהסיפור זה הניסיון שלה לתמרן בין תודעה מעמדית, תודעה אנטי-קולוניאלית, והניסיון למצוא מקום לאישה בתוך הסיפור הזה. היא נוכחת כאישה מאוד מאוד חזקה ועומדת על שלה, והכרך הזה נקרא שקר לבן, מפני שהוא נפתח ככה, הסיפור נפתח ככה, שקר לבן שינה את חיי, אלמלא הייתי נעזרת בשקר ההוא, אני בטוחה שחיי היו מהווים דוגמה נוספת לחייהן של מרבית הנשים הפלסטיניות באותה תקופה. ילדים, בישול, טיפול בבית. אבל לי הייתה אמביציה לחרוג מהסיפור הזה, ואז היא מספרת שהייתה לה שאיפה לעבור ללמוד ברמאללה ולהתקדם בלימודים. מה שלבנות בתקופה ההיא לא כל כך ניתן, והסיפור מתחיל בזה שהגיע מישהו, אנחנו עדיין בשלטון המנדט, אז הגיע בן אדם ממחלקת החינוך הבריטי, זה מיסטר פארל אחד, והוא בא לביקור בבית הספר, והוא ביקש מכמה סטודנטים ותלמידות לקרוא שירים, היא נבחרה כדי לקרוא שיר, ואז היא קראה אותו מאוד יפה ומאוד התפעל ממנה, וזה אני קוראת, מתוך הסיפור. אחרי שסיימתי, טפח המפקח על שכמי ושאל לשמי. אמרתי, מדיחה שייח' חאפז אל-בטה. הוא אמר, לכן את כל כך חכמה, הבת כמו אביה, כאמור מעמדי, ואז עזבו המפקחים את בית הספר. מיד עלה בדעתי הרעיון המוזר לשכנע את אבי להרשות לי ללמוד בקולג' למורות ברמאללה. כשהגעתי הביתה שאלתי אותו אם המפקח הבריטי ביקר בבית הספר לבנים, שם אבא שלה היה מנהל. כן, ואז הוא גם ביקר בבית הספר שלך. לא, שאלתי אם הוא חזר לבית הספר לבנים אחרי שהוא ביקר אצלנו. ואז הוא אומר, לא, הוא לא חזר, הוא קודם היה אצלנו, ואז הלך אליכן. אני בטוחה שהם חזרו, היא משקרת, לא? אני בטוחה שהם חזרו ולא מצאו אותך, כי כשהם שמעו אותי מדקלמת את השיר, הם שאלו אם אני מתכוונת להמשיך ללימודים בקולג' למורות ברמאללה. כי אני טובה מאוד, אבל המורה התערבה בשיחה ואמרה שאתה מאוד קפדן ולא מרשה לי להמשיך ללימודים ברמאללה, כי חוקי האסלאם אוסרים על אישה לנסוע לבדה ללא ליווי של גבר. הבריטי התערב ואמר שהוא שמע ששייח' חאפז אל-בטה הוא אדם מאוד משכיל, ושבקולג' ברמאללה אין מורים, יש רק מורות, ואפילו על השוער נאסר לי להיכנס למבנה עצמו, נמצאות בו רק נשים מוסלמיות, ואז אבא אומר, באמת, זה מה שהוא אמר? כן, אני שיקרתי, והוא הבטיח לחשוב על העניין שנית, ואז הוא התיר לי להמשיך בלימודיי ברמאללה, ואני רואה, האמת שנגמר לי הזמן. כן. אז אני אשאיר אתכם עם הטריגר הזה, וקדימה תשאלו ונדבר על מה שאתם רוצים, ואפשר לקרוא עוד קטעים אם יבוא לכם. תודה רבה, ענת. אפשר לשאול שאלות, אבל רציתי לשאול אותך לגבי אולי איך את הגעת לספרים האלה. אוקיי, אז אני ארוץ מהר במצגת, בחורה הזו, שהיא חברה שלי. אחת משתי האורחות, שהיא כיום גרה בקנדה, היא גרה ועובדת באוניברסיטת אלברטה, קוראים לה ראדה אג'יל.
היא נולדה במחנה הפליטים ח'אן יונס, המשפחה במקור מבית דרש, שזה פה. יחד עם המשפחה של רמזי ברוד, המשפחות היו חברות, הם נשארו חברים עד היום, האינטלקטואל המפורסם. אז הם מבית דרס, וזאת המפה, בכל אופן רדה. הייתה מורה שלי לערבית, כשבשנות ה-90 עוד היה אפשר, נסעתי לעזה פעמיים, ושהיתי כל פעם שבוע, ולימדו אותנו כל מיני מורים שהתחלפו, והיא כאמור הייתה אחת מהם, והיא ועוד בחור אחר, נשארנו חברים כל 30 השנה האחרונות, חברות מאוד אדוקה במשך כל השנים האלה. אז כשהיא התחילה להוציא את הספרים, היא ביקשה את דעתי, והייתי לקטורית של שניים מהם, וכאילו לקטורית אובייקטיבית באמת, כלומר צחוק, אבל באמת הספרים מעולים. אז דרך זה אני הגעתי, ואני גם, זאת אומרת, המגע שלי איתה וההיכרות שלי איתה, אפשרו לי להכיר רבדים שלא כל כך נכנסים לספרים, או את החיבור בינה לבינם. עכשיו, אני כן רוצה להוסיף, כתבתי את זה כאן, אני כותבת באופן קבוע טורים בגרדיאן ובאל-ג'זירה רדה. היא גמרה דוקטורט בינתיים בלימודי פליטות. היא כתבה על אונר"א, ומאוקטובר היא מתעדת באופן קבוע את המוות ההולך ומתעצם של בני המשפחה שלה שנשארו בח'אן יונס. זה מאוד קשה לקרוא, זה מאוד מצמרר, אבל זה מופיע באופן קבוע בגרדיאן ובאל-ג'זירה, בעיקר בגרדיאן, הפרטים המסוימים האלה, ואני כאילו פשוט תכתבו רדה ז'יל, אם מתחשק לכם ותקראו, כי זה קורע לב, וזה גם דרך לאורך למתוח לנו מהשביעי באוקטובר ועד עכשיו, האחרון היה לפני 10 ימים, אם אני לא טועה, עוד מישהו מהמשפחה שנהרג, הפעם נער צעיר, וגם איפה הם? בהתחלה הם בח'אן יונס, ואז הם בעזה, ואז הם במואסי, ואז הם מנסים לברוח לרפיח, ואז כבר אי אפשר רפיח, וכל הדברים האלה. אז זו הייתה תשובה ארוכה לשאלת. אבל ענת, יש כאן עוד שאלה, ואני אחבר את זה לתשובה שאת שאלת עכשיו, לגבי תקווה וייאוש. זאת אומרת, זה ברור שהטורים האלה בגרדיאן ובאל-ג'זירה הם מייאשים וקשים מנשוא. הספרים אל מולם מייאשים עוד יותר, כי הם מצביעים אל עולם שאולי אוקיי. נגדע וזה, או שהם שאלה מפיקים... מעולה בעיניי, אני ממש שמחה עליה, כי גם רדה כשהיא כותבת, והיא באמת כאילו תולשת את שערותיה כל פעם, והיא באמת משתגעת מצער, זה לא נכון שהיא מאבדת תקווה, ובוודאי נכון, ולכן אני חושבת המוטיבציה להוציא את הספרים האלה, ועובדה שיוצא אחד גם בשנה הבאה, הרעיון הוא להראות כמה עזה הייתה מקום עשיר ופורה ומעניין, ורווי מתחים אגב, וגם בעייתי בהרבה מאוד מובנים. הדוח של הקומוניסטית סחבא שהזכרתי קודם, יש לה הרבה מאוד ביקורת על החברה בעזה, אבל זאת חברה מאוד עשירה, שמצד אחד יש את האובדן על חורבנה, ומצד שני, היום בדיוק שמתי בפייסבוק את המילים הבלתי נשכחות של איימן, עוד עזה ניצחה, עזה תנצח, זה ברוח הזו, אני מאמינה בזה. אני חושבת, כאילו, מי שמפסיד בגדול זה ישראל, ובצדק. ואני חושבת שכאילו, אם מסתכלים על עזה תנצח, לא במובן הנוכחי הקטן, כאילו של משהו תוך חודש, או אפילו תוך חצי שנה, או משהו כזה, בגדול, אני לא חושבת שאפשר לדכא את השאיפות של העם הפלסטיני לחירות, ואני חושבת שהצד העזתי, החשוב מאוד של העם הפלסטיני, לא יקופח חלקו. את יודעת, את אומרת שאת היית נוסעת לעזה וזה, את בקשר עם נשים משם? את מדברת עוד עם... כן, מי שנשאר שם, זאת אומרת, כאמור, הייתי בקשר רציף וטוב, בעיקר עם שניים, רדה היא אחת מהן, והיא בקנדה ודרכה, קצת עם בני משפחה, חלקם אינם כבר. השני שאני בקשר רציף וטוב איתו הוא סובחי בעלול. סובחי אנחנו מאוד בקשר, והיינו בקשר קיושה. היה לו בית ברפיח, הוא שלח לי תמונות של הבית, של הילדים, של הנכדים, הוא בערך בן גילי. אני ממש ליוויתי מתחילת אוקטובר את מה שמתרחש עם המשפחה. ממש כל הזמן, אני גם, כאילו, עוד שאני, כאילו, אני שולחת לו כסף ובאמת, משפחה די הרבה, אוספת גם לזה. זה נורא חשוב, זה פשוט עוזר להם להחזיק בחיים.
כידוע לכם, מה שראיתי גם כן עם הזמן, בערך בצמוד לתיעודי המוות של ראדה, זה תיעודי ההרס והנדודים של המשפחה של סובחי בעלול. אז היה בית ברפיח, בהתחלה הוא ניזוק, נפל עליו מגדל מים כשהפציצו מגדלי מים, ואז הם לא יכלו לצאת. אז נהרסה המכונית עם איזה טיל אחר. וכאילו כל מיני דברים, עברו לח'אן יונס, חזרו חזרה, הייתה הפסקת האש. הפסקת האש הזכורה של 5 שבועות האלה, שהסתיימה ב-18 במרץ, וב-18 במרץ בנו הבכור, מוחמד, שהיה פרמדיק, נעלם. וסובחי גם ארז דברים, כי הוא הבין שהפסקת האש נגמרה וצריך לברוח מרפיח, אבל גם לא הבין לאן נעלם הפרמדיק. הם הבינו שנסעו בקבוצה של אמבולנסים לתל סולטן, אתם יודעים את הפרטים האלה, אבל אני אגיד במילה, אז בכל אופן. בן של חבר, הוא אמר לי, תשמעי, את היית פעילה בכל מיני ענייני מעצרים, אולי את יכולה לגלות איפה הוא עצור. וניסיתי ופניתי, והצבא אמר, לא ידוע לנו על מעצר של אחד כזה. ובקיצור, איך שהימים נקפו, עד שנכנסה המשלחת, עד שהבנו, ועד שמצאו את הגופה, אלה היו בחיי, הימים הקשים בחיי, אני מוכרחה להגיד. כי פשוט רואים את זה בהילוך איטי, וזה מחריד. אז המשפחה של סובחי, וכמובן אנחנו בקשר גם מאז, כרגע במחנה הפליטים, מחנה האוהלים באל-מואסי. לפני כמה ימים הוא כתב לי, חלף מעלינו טיל, שהרג משפחה אחר כך ראיתי אצל אדיר גברונן את המשפחה שהוא דיבר עליה שנהרגה, אבל עלינו נשרו כל מיני רסיסים. בינתיים אנחנו בסדר. שאלתי אותו אתמול עד כמה הם רעבים, הוא אמר כבר מזמן לא הרגשתי שבע. אז כן, זה המצב. יש כאן אולי בהמשך של הדברים האלה ושל באמת ההזדהות והסולידריות עם עזה, ואת באמת פעילה ארוכת שנים, לאורך הרבה שנים, איך את מנהלת את ההתייחסות שלך דווקא לחברה שלנו, זאת אומרת לחברה ישראלית? את מרגישה חלק, את מרגישה לא חלק, מה באמת לנוכח נדמה לי שאני כמו כולנו על המסך הזה, בגדול, אם אפשר להכליל, גם וגם. אני מצד אחד לגמרי קרואה. זה היה לפני 7 באוקטובר, יש להניח, אבל זה ברור, התעצם מאוד, כאילו הפשיזציה של החברה היא הרי היא מוחלטת, היא פשוט מחרידה לגמרי. הבוקר איכשהו הזדמן, אני לא זוכרת כבר מי גם כן שיתף את זה בפייסבוק, ארי רמז, לא טוב, איזה כיתת ילדים בית ספר שלהם, במסיבת הסיום שלהם לובשים מדים ומין דמויי רובים כאלה, ושרים כל מיני שירי נקמה, אני לא רוצה להיות שייכת לדבר הזה, אבל גם אנשים קצת יותר שפויים, כאילו יש הרי גל מטורף. מצד שני, אני קומוניסטית, או מה שהמרקסיסטית לפחות, לא מרגישה נוח עם מצב שבו אני לגמרי מנותקת באיזה בועונת קטנה וטהורה. לא מתאים לי. אז אני מנסה איכשהו להבין, אני מנסה איכשהו לקלוט מה קורה, ואני קרואה, זה מאוד מאוד קשה, כי גם אין דיבור ממש. כן, ללא ספק, ואני בטוחה שרבים מאיתנו כאן מזדהים מאוד. רק ממש שאלה אחרונה, כי אנחנו צריכות לסיים. הספרים יתורגמו לעברית? אין מצב. אין מצב. כן. בסדר גמור, בצ'אט אבל דרך תקנו אגב, אותם, השם של אפשר ראדה, דאונלוד חלק מהם, ואפשר, כאילו הם עולים 1.50 גרוש. אפשר לקנות את הספרים, אפשר להזמין אותם. לגמרי, והם כן יגיעו לישראל, לא נגזים. כן. השם של ראדה אג'יל, מי שרוצה לחפש את הטורים שלה, כתוב פה באנגלית בצ'אט למי שרוצים. ענת, את תוכלי לשלוח לנו קישור לספרים, ואני אוכל כן, לשים את כן, זה בהחלט, מחר בשמחה. בצ'אט ואני של... אתן גם לאיזשהו טור של ראדה, שיהיה לכם להתחיל להתגלגל ממנו. בסדר גמור, בסדר גמור. ענת, תודה רבה שהצטרפת בבקשה. אלינו, שנתת לנו אולי בכל זאת איזשהו זיק של תקווה, או לפחות באמת ממש ראייה מנסים, רחבה ואני יותר, ממש חושבת שחובה, באמת. כן, אני ממש חושבת וגם ראייה רחבה יותר של מה הדברים שהיו ויכולים עוד להיות, זה חשוב. כן. תודה רבה.
ואנחנו נתראה מחר בעיניים על עזה עם דוקטור תמר מגידו, שתדבר על המבט של המשפט הבינלאומי לגבי העיר הומניטרית, לגבי ריכוז האוכלוסייה ברפיח. נתראה מחר בשעה 2. תודה לכם. ביי ביי. תודה, להתראות. תודה, ענת.